עוד מעט איתנו כאן באולפן שניים מבחירי המפלגות הגדולות, מצד אחד שר המשפטים אמיר אוחנה מהליכוד, בהמשך יגיע לכאן חבר הכנסת רב אלוף במילואים לשעבר גבי אשכנזי, מועמד כחול לבן לתפקיד שר הביטחון אחרי מתקפה חזיתית עליו ביממה האחרונה, גם מצד ראש הממשלה, גם מצד השר גלנט ואחרים. תחילה, שר המשפטים אמיר אוחנה, שלום, בוקר טוב, תודה שאתה איתנו. מועמד לשר הביטחון של הממשלה שתוקם בדרום, כן? כחול לבן הודיעו שאם הם מנצחים את הבחירות לשר הביטחון. לא שמעת את זה? שגנץ אמר שהוא יהיה מועמד לשר הביטחון לממשלה שיקים בדרום הארץ? נו, באמת, אנחנו מתחילים עם הגמגומים והניפסוסים. חשבתי שדווקא אתה לא תאהב ולא תתחבר לסוג קמפיין כזה. שמע, יעקב אחי מאיר, אי אפשר לומר שהוא מתומכי כחול לבן, הוא אמר, אני מתבייש בדבר הזה, שאני רואה את הסרטונים האלה, ארבע דקות של גנץ מגמגם. כשאתה רואה שהוא... סליחה שאני אומר, הוא אמור לייצג אותנו בעולם. נו, אז מה? הוא אמור לייצג אותנו בפני נשיא ארצות הברית, בפני הקונגרס האמריקאי. כן, הוא מועמד לתפקיד ראש הממשלה. זה מביך, זה לא נעים. מה זה אומר אבל? זה אומר שהוא לא ראוי להיות ראש ממשלה בגלל שהוא מגמגם? לא, הוא לא ראוי מהרבה סיבות אחרות. הוא לא ראוי כי אין לו שום ניסיון, לא פרלמנטרי, לא מנהיגותי. כשאתה בפעם הראשונה שאתה מגיע לאזרחות, מביא חברה לפשיטת רגל, כנראה, ויש חשד, ואם תרצה גם לדבר על זה, תוך שאתה מונה ומתאה את המשקיעים שלך, יש פה בעיה. דבר איתי עניינית, זה בסדר. אתה יודע מה? אבל... זה היה אנקדוטה, בוא, זה היה בחיוך. אתה רוצה להתמח... אני שואל... זה היה אנקדוטה, זה היה... אתה פתחת, אני לא התכוונתי לעלות את זה. אמרת, מועמד לשר הביטחון, אז אמרתי, שר הביטחון של הממשלה שתוקם בדרום הארץ. גיחכת על ליפסוס שלו ועל גמגום שלו. נו, אבל... אתה מתחבר לסוג כזה שקמפיין? באמת אני שואל. לא, יש לי טיעונים הרבה יותר מהותיים. בוא נדבר עליהם. יאללה, אז בוא נדבר עליהם. בוא נתחיל רגע, ברשותך, הסבב שיסתיים בדרום. אתה רואה, עשרות אלפי ילדים... דווקא חשבתי שתתחיל בטיעון מהותי של דבר אחר שהוא אמר אתמול. כן. כן, בראיון שלו ב-103 אצל בן כספית, שהוא חושב שראוי שמערכת המשפט תהיה עליונה על מערכת הפוליטית. אני יודע שאולי לך יותר נוח לדבר על זה, אבל... לא, לא נוח, זה... אבל אני רוצה לפתוח איתך דווקא בענייני הדרום. אתה מרוצה מתוצאות הסבב האחרון בדרום? קודם כל, הסבב לא נגמר. אנחנו חיים בתוך... יש הסקת אש, הילדים, חזרנו לשגרה. אנחנו חיים בתוך סבב מתמשך וארוך מול רצועת עזה. אני זוכר זמנים שהמצב הביטחוני היה הרבה הרבה יותר קשה. אני חושב שהמערכה הבאה בעזה היא לא שאלה של אם, היא רק שאלה של מתי. וכשהמתי הזה יגיע, זה יהיה בתזמון שלנו. אבל אתה יודע מה אומרים, זאב, זאב, אני שומע את האמירות האלה... רגע, אבל שאלת על המצב הביטחוני, תן להשיב. יפה, אבל אני שומע את האמירות האלה כבר חודשים, שומעים את האמירות, אנחנו מכינים תוכנית ויש תוכנית, ועוד רגע התוכנית יוצאת לדרך. ניב, מה לדעתך רצוי? שאנחנו ניגרר לסבב או שאנחנו ניזום אותו? אני חושב שאם אנחנו ניזום אותו, אנחנו נגיע להישגים משמעותיים הרבה יותר מאשר אם ניגרר אליו, כאשר הצד השני כבר בבונקרים ומוכן ומתכונן. זה צריך לקרות, אני לא יודע בדיוק להגיד לך מתי, אני גם אם הייתי יודע, לא הייתי אומר מן הסתם, אבל זה רק שאלה של זמן. וכשזה יקרה, כן. וכשזה יקרה, יבואו שנים של שקט. האם זה יהיה פתרון לרצועת עזה? התשובה היא לא. משום שהפתרון במרכאות, אם תרצה לרצועת עזה, הוא הרתעה, ואת ההרתעה הזו צריך לתחזק לשמר ולרענן מפעם לפעם. שאלה, האם כחלק מהפתרון הזה, השורה התחתונה שעם כל הכאב שבדבר, צריך להכניס כוחות צהל לתוך עזה? אני אומר עוד פעם, אנחנו נגיע למערכה בעזה. במערכה הזו אני לא יודע להגיד לך איך היא תתחיל ואיך תסתיים. לא, אבל האם צריך בשביל לקבל הכרעה והרתעה, צריך להיכנס לתוך עזה? אני אומר עוד פעם, גם במערכה הבאה אנחנו לא נקבל פתרון לרצועת עזה. כן, הפתרון שאתה מדבר עליו, להכניס כוחות לצהל, לעזה, לנקות את עזה מכל קיני המחבלים ומכל הנשק, כמובן יעלה לנו בחיי אדם רבים של חיילים. אני חושב שאם אפשר להגיד על נתניהו משהו ואוהבים לתקוף אותו שהוא לא תוקף מספיק בעזה, אבל אני אומר לך שנתניהו א' הביא את המצב הביטחוני הטוב ביותר שהיה לישראל אי פעם מאז הקמתה, וב' שהוא חס על חיי החיילים יותר מכל קלדני המלחמות שעצים ורצים להילחם. האם אמיר אוחנה חושב שצריך להיכנס לעזה כדי להשיג הכרעה? לא ענית לי על השאלה. אמיר אוחנה לא יענה לך על השאלה, כי אני לא אפרט בפניך את התוכניות המבצעיות. לא ביקשתי תוכניות, ביקשתי את דעתך. לא, אתה מבקש תוכניות מבצעיות. למה שאני אגיד לך עכשיו מה בדיוק צריך לעשות עם קרקעי או אווירי או מהים? מה פתאום? אני לא אגיד לך את התשובה לשאלה הזאת. האם אמיר אוחנה תומך? אני כן אומר לך, למה אנחנו מדברים עליי בגוף שלישי? סליחה, אז האם אתה תומך בסיפור הזה שישראל בעצם נוסעת לקטר ומבקשת
אנא תנו את הכסף לחמאס. כי ליברמן אמר? מה, מאיפה אתה יודע את הדבר הזה? ליברמן שיקר? אני לא יודע, אני לא יודע. לא, אם הוא שיקר זה הזמן להגיד. גם אם הייתי יודע, בוודאי לא הייתי אומר. זה לא תהיה פעם ראשונה שאביגדור ליברמן משקר, אם כן, וזה לא תהיה פעם ראשונה שאביגדור ליברמן נוהג במופקרות ביטחונית. כן, פורש, מתפטר כשר ביטחון במתיחות מול חמאס, מול עזה, נותן להם תמונת ניצחון בשביל בחירות, בשביל אלקטורט. זה לא תהיה פעם ראשונה. ועמדתך העקרונית? האם ישראל צריכה לדאוג שחמאס יקבל את הכסף, לנסוע, לשלוח בחירנו, ראש מוסד, אלוף בצהל, כדי לדאוג לכסף של חמאס? הכסף שזרם כל השנים מהרשות הפלסטינית, מאבו מאזן, הפסיק כי הרשות הפלסטינית רוצה שעזה תתפוצץ עלינו. הכסף שהקטרים מכניסים הוא במקום הכסף שהרשות הפלסטינית מכניסה. זה לא כסף בניגוד לטענות שישראל מכניסה. זה כסף של קטר. אני לא נכנס כרגע. שאנחנו נלחמים כדי שהם יקבלו אותו. לא נלחמים, אנחנו לא נלחמים כדי. שלחנו את ראש המוסד לנו בצהל לזה. אתה יודע מה אנחנו רוצים, ניב? אנחנו רוצים שקט לתושבי הדרום. לכך אנחנו פועלים. בכל דרך דיפלומטית, חשאית, גלויה, מבצעית. צהל פועל, מדינת ישראל פועלת, כדי שיהיה שקל לתושבי הדרום. בוא נדבר רגע על בני גנץ ברשותך וחקירת המימד החמישי. פתחת ואמרת, אנחנו לא מדברים על, על הנושא הזה. אבל מה המשטרה באופן, ברור, גנץ אינו חשוד פה בסיפור. איך אפשר לדעת אם מישהו חשוד או לא חשוד לפני שמתנהלת חקירה? איך חפשו את זה בצוללות? לפני שנפתחת חקירה. איך אמרו בצוללות? לא נכון, לא נכון, אתה טועה, התנהלה חקירה. ואז הגיעו למסקנה שנתניהו איננו חשוד. זה לא מה שקרה בממד החמישי. עוד לא התנהלה חקירה. והשאלה שצריך לשאול זה למה עד עכשיו, למרות שיש מסמך של המשנה לפרקליט המדינה לעניינים פליליים של מומי למברגר, חודשים שוכב המסמך הזה, ועד עכשיו לא פותחים בחקירה. פתאום כשפותחים, אז שואלים אותנו, למה עכשיו? למה רק עכשיו, אני שואל. האם לדעתך, או מהיכרותך עם התיק, אין לי שום היכרות עם זה. אין לך שום היכרות עם זה. לא, אני כמו כל אזרח. כי בימים האחרונים אנחנו שומעים גם את ראש הממשלה וגם אחרים בעצם מדברים על גנץ כעל חקירה גדולה והוא נאשם. הוא לא נחשד עדיין. האם... בוא, מה שאני יודע... שאלת החמאה, מה שנקרא, יש ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום. לבוא ולהגיד על גנץ... אין ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום. עם שלושה, נו, באמת. עם כתב אישום, עם שלושה אישומים, בסדר. אוקיי. יש ראש ממשלה עם כתב אישום, ובעצם מדברים על גנץ כעל נאשם. אנחנו לא שם. תשמע, כשאתה שומע מהמפלגה שחרתה על דגלה את טוהר המידות וניקיון הכפיים, שאתה כמעט כל אבן שאתה הופך, אתה מוצא שם חשד לשחיתות, אלא שהחשד הזה לא נבדק. אז אתה חייב לשאול מדוע. וכשאתה מדבר על הפרשה של הממד החמישי, כאמור, אין לי מידע יותר מאשר לכלל אזרחי ישראל, אני רואה מה שמפורסם. אני לא דרג חוקר, אני לא דרג שמטפל בתיקים. אבל אתה מבין שגנץ במקרה ההוא היה או מושחת או פלקט. למה מושחת זה ברור? משום שהייתה שם הונאה כלפי המשטרה והוצג מצג שב. אבל למה פלקט? יש מין תרבות כזאת שלוקחים גנרלים משוחרים והופכים אותם לפונט, למין פלקט כזה של החברה, מין פותחי דלתות כאלה, כדי שאנשים מושחתים אחרים יפעילו אותם. כדי... זה קרה גם בשמן עם גבי אשכנזי, הרי בית המשפט המחוזי... הנה גבי אשכנזי, אנחנו חזק ביממה האחרונה גבי אשכנזי. בוא תשמע. כתב תביעה שהוגש נגד גבי אשכנזי ושמן, טען שהוא הונה ורימה את משקיעיו. הוא הושעה? רגע, קודם כל אין הרשעה, זה פסק דין אזרחי, זה ערכאה אזרחית, הרשעה זה בפלילים. בפסק הדין הזה, במסגרת הסדר פשרה, גבי אשכנזי ושמן חויבו לשלם למעלה מ-4 מיליון שח למשקיעים. מה זה אומר? אם יש פשרה. זאת אומרת שיש דברים בגו, אם אין דברים בגו, היה צריך להידחות. תגיד, אם גבי אשכנזי כזה גרוע, כמו שאומר אתמול ראש הממשלה, וכמו שמפרסם יואב גן, וכמו שגם אתה כאן... לא, אנחנו... שנייה. עוד לא יודעים את קצה הקרחון. לא יודעים, אוקיי. למה ראש הממשלה רצה אותו לפני שבועיים כי שר הביטחון שלו, אם הוא כזה גרוע? קודם כל, אתה יודע, אני תמיד שומע את זה בקרב יריבים פוליטיים, אז למה נכנסת לממשלתו ולמה... ראש הממשלה לא בוחר את האנשים שהוא הכי... הוא נפגש איתו, הוא הכי לא נצר הביטחון. רגע, ראש הממשלה, כל ראש ממשלה, כן. פועל גם על פי אילוצים פוליטיים, נו. אוקיי? ובמסגרת הזאת נבחרים אנשים שיש להם כוח פוליטי. אבל אם גבי אשכנזי כל כך גרוע ומושחת, והם לכלך על הדרוזים, ולמה ראש הממשלה רצה אותו בשר ביטחון? זה חדש לך שיריבים פוליטיים שמלחקים אחד על השני, בסוף נאלצים להיפגש אחרי דין הבוחר. אבל זה לא נאלצים, הוא קרא לו לפני הבחירות, הוא הציע לו להיות שר הביטחון שלו, הוא לא הכחיש ראש הממשלה. יש פה יריבות פוליטית, אתה חייב להבין, אם אתה לא מבין, אז אני חושב שהציבור כן מבין, שגם ראש הממשלה הזה וגם ראש הממשלה האחרים, בוחרים אנשים על פי מה שהאילוצים הפוליטיים מחייבים אותם. האם גבי אשכנזי ראוי להיות שר ביטחון בעיניך? אני לא עונה על השאלה הזאת. למה? אני אגיד לך למה.
אני אפילו לא יודע לענות על השאלה הזאת, למה? האם הוא ש... אדם ראוי בעיניך או לא אדם משום, ראוי? משום שעוד לא ראינו את קצה הקרחון. הרי יש שורה של קלטות כן. מלשכת הרמטכ"ל, אז גבי אשכנזי, שמשום מה מצויות תחת צו איסור פרסום, וגבי אשכנזי מתנגד להסרתן. ואני שואל אותך גם כעיתונאי, וגם את הציבור, האזרחים. הייתה חקירה שבדקו ואמרו שאין שם דבר פלילי. אז אם אין שום דבר, שיחשף לציבור. אלא רק רכילויות. אז שיחשף לציבור. אבל אם זה כל כך גרוע, למה ראש הממשלה רוצה לשר ביטחון? אם הוא כל כך גרוע. ניב, אני שואל אותך כעיתונאי, ואתה לא משיב לי. אני שואל אותך, לא חשוב שהציבור ידע? אם אין שם דברים שהם סודות מדינה, אני מקבל, סודות מדינה אפשר לצנזר בקלות. אם אין שם דברים, אתה יודע מה, שהם אישיים, משפחתיים, אני גם מקבל. זה מה שיש שם. אני גם מקבל. כן, אתה יודע משהו אחר להגיד לי. את הדברים האלה, תראי, אני לא בקיא בפרשה כמו עמיתתך, איילה חסון. כן. איילה חסון, שמעתי אותה אומרת בשידור, היא כנראה יודעת יותר ממני, אולי אפילו יותר ממך, אני לא יודע. בטוח. שבקלטות שנחשפו, יש רק את קצה קצהו של הקרחון ביחס למה שיש שם באמת. ואני שואל, ואולי אתה גם תשאל את גבי אשכנזי בריאיון שלך איתו, מדוע לא להסיר את צו איסור הפרסום? עכשיו, אין לי טענות, אם זה נוגע לביטחון המדינה, או זה נוגע לדברים אישיים משפחתיים, אין בעיה. עכשיו, אני אגיד לך מה הוא יענה לך. הוא יענה לך, שבעה שופטים, או כך וכך שופטים ישבו, ופסקו שאין להוריד את צו איסור הפרסום. אוקיי, עכשיו אני שואל, למה? מדוע? אוקיי. מה יש לכם להסתיר? אתם טוענים הרי על טוהר המידות ועל ניקיון הכפיים, מה יש לכם להסתיר? גבי אשכנזי, מה יש לך להסתיר? מילה אחרונה. תשאל אתה, אותו. אתה רואה את הסקרים, אנחנו נשאל, כמובן נשאל הכל, אתה רואה את הסקרים, עם כל זה שהליכוד מתחזק, בעצם הגוש עצמו אינו מתחזק. אין לכם 61. אומרים בכחול לבן, אנחנו מדברים עם בחירי ליכוד. בעשר דקות יש פה ממשלה, אחרי, רק בלי נתניהו. האם תסכים שנתניהו לא יהיה בסיפור, יהיה השני ברוטציה? לא אני מחליט מי יעמוד בראש הליכוד, ולא אתה, ולא גבי אשכנזי, ולא... לא, אבל מה עמדתך? רגע, אני אסביר. מי שמחליט הם 130 אלף מתפקדי הליכוד, והם אך לאחרונה בחרו, היה מועמד? היה מועמד שהתקשורת חיבקה וגיללה וכו', והוא זכה לתבוסה, ונתניהו זכה לניצחון אדיר, אוקיי? מאוד משמעותי. כי אנחנו, בתנועה שלנו, נוהגים באופן דמוקרטי. אתה מוכן מעדיף בחירות רביעיות, משהו שהוא יש לי? ולא כמו התנועות הדיקטטוריות שהאדם מכריז על עצמו כראש המפלגה עד לבוא המשיח. אתה מעדיף בחירות רביעיות? אני רוצה את נתניהו בראשות הממשלה. אתה יודע למה? כי הוא הביא את העשור המוצלח ביותר בתולדותיה של ישראל. מדינית, כלכלית, ביטחונית, יחסי החוץ, התעסוקה, כל תחום שתיגע הוא הביא אותנו לשיאים. אז אני רוצה שהוא ימשיך, אני רוצה שישראל תפרח, תצמח ותשגשג. שר המשפטים אמיר אוחנה, תודה שבאת אלינו. תודה, ניב. תודה.